כל יום שבבית ספר הוא סיוט, זה נכון. אני בא לבית ספר, הסיוט מתחיל, בא לי להרביץ למורים. אבל ההורים לא מסכימים, אני לא שם עליהם. אני מרביץ למורים, נותן להם כפות עד שהם מתים. ממשיך וממשיך לכל המורים. הבית ספר נחרב, יש! הבית ספר נחרב! המורים לא קיימים, יש רק מנהל. המנהל מעניש. אבל אנחנו לא שמים עליו. יו יו. נותנים לו מכות, מפליקים לו כפות. עד שהוא גמור. פתחתי את עיניי באמצע השיעור, זה היה חלום, הלוואי שזה יקרה במציאות.